שלום. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? סביר. מי את? קוראים לי עדנה, מי את? לי קוראים לי לנה. עדנה, בת כמה את? 23. 23? נראית פחות. באמת? אף פעם לא ראיתי את עצמי, אז... למה? אני עיוורת. באמת? העיניים שלך נראות מוזר כזה? לא ממש, אבל אני לובשת משקפיים. כן, אני רואה. אני יכולה לראות את העיניים שלך? עוד מעט. מה אתה מביא אהוב עלייך? פיסטוק, ועלייך? וניל. וניל? נחמד. פשוט כזה, אבל נחמד. עכשיו אני אראה לך את העיניים שלי. אוקיי. אוקיי, אני לא יודעת אם את יודעת את זה, אבל את כאילו נראית כמו אני שתי טיפות מים. מה? איך קוראים לאמא שלך? אמא שלי קוראים אלונה, איך קוראים לאמא שלך? אלונה! אומייגאד! מה? איך? בואי נתחבק! בואי!